התחלנו עם שילוב בין עבר ועתיד, אז לקראת סיום, פענוח של כתבי יד עתיקים היה תמיד אחד האתגרים המרתקים ביותר. בקרוב, מחשב יעשה את זה, ולא רק יפענח את כתבי היד, אלא גם ידע לקטלג אותם ולקשר בין הירוגליף במוזיאון בלונדון ובין פיסת חרס עתיקה שנמצאת בירושלים. בכל זאת, בזכות פיתוח חדש של אוניברסיטת בן גוריון, על כתב האחידה שקרוב לפענוח בכתבה של תמנה עורב. הם פותרים תעלומות. מצאנו למשל סידור בערך מהמאה ה-12, ששניים או שלושה דפים שלו נמצאים באוקספורד, שניים או שלושה דפים שלו נמצאים בקיימברידג'. התחלנו לעבור על קטעים שיושבים בספרייה בניו יורק, ראינו אותו כתב של אותו סופר שממש מתחבר, הסוף של הדף מקיימברידג' ממש מתחבר אל תחילת הדף בניו יורק. הם עוסקים בתחומי מחקר שונים, אבל האתגר משותף. שימור ותיעוד כתבים היסטוריים שנפגעו מנזקי הזמן. הנושא עצמו מאוד מעניין, הוא משלב גם אתגרים אקדמיים בתחום המדע, וגם המון תרומה לתחומים יותר מדעי הרוח. בשני בניינים שלכאורה אין קשר ביניהם, באוניברסיטת בן גוריון, עובדים חוקרים מתחום מדעי המחשב ומתחום מדעי הרוח. הם כותבים את התוכנה שתחשוף את העולם לאוצר. ספרייה אדירה של כתבים, לא מסווגים, לא לפי תאריך, לא לפי כותב, לא לפי תקופה. יש חלק קטן מאוד שאנשים עבדו וסיווגו או שידעו איפה מצאו אותם וכך הלאה. ועכשיו המטרה היא ללכת ולסווג את כל המאגר הנתונים הענק הזה בצורה ממוחשבת. מדובר בפריצת דרך עולמית. המחשב יפענח את הכתבים מהר יותר ומדויק יותר. בעזרת התוכנה הזאת אני מקטלגת את האלף הזאת לפי כותב, לפי תקופה, לפי מקום, וכך אני יכולה לקטלג את המסמך שממנו האלף הזאת הגיע. המחשב מוצא את זה בזריזות לפי כל מיני סממנים גרפיים. חוקרים במדעי הרוח ברחבי העולם יוכלו להקדיש את זמנם לחקר הטקסטים מבלי לבזבז זמן יקר בחישוב גודל האותיות וההשוואה ביניהן. כאשר התוכנה הזאת תהיה, היא תוכל לזהות, אנחנו מקווים, צורות של כתבי יד של סופרים שונים. והיא תוכל להריץ את כל מאות אלפי הדפים מן הגניזה הקהירית וממקומות אחרים, ולזהות את הכתב יד הזה כתב איזשהו סופר, לא משנה כרגע מי, בצורת כתיבה מסוימת. עכשיו רק נותר לחכות שהחוקרים בנגב יסיימו לפתח את התוכנה כדי שמיליוני המסמכים העתיקים שעדיין מחכים להיסטוריונים ולפילוסופים יפוענחו. תודה.